ולא משנה כמה מערכת המשפט תנסה לכופף את החוקים ולהגיע לפינות, אנחנו לא נשתוק, אף פעם. השיר הזה נקרא מה קרה. שיגיד לי שגיבור הוא הלובש את המדים הצבועים, מי זה שיגיד לי שסומך שיציל אומר גיבור בתחתונים, איך תביט לי בעיניים אם מצק אל השמיים, איך תציל אותי מתופת אם אתה הוא התינופת. אז הוא המטרה, השופט קיבל אדום, ראשינו תחת הגרדום, לא נקבל ולא נשתוק, לא. שיגיד לי לא ללכת אם קצר, כי איך אפשר להאשים את הנבל, איך תביט לי בעיניים אם מצק אל השמיים, איך תציל אותי מתופת אם אתה הוא התינופת. מה קרה? השופט קיבל אדום, ראשינו תחת הגרדום, לא נקבל ולא נשתוק. מה קרה? השופט קיבל אדום, שאני תחת הגרדול, הצמרת שסתמה את הצנרת בצרה. זה שיגיד לי להסתיר את הפנים מאחורי כל מסוטט וצללית שמתנצלת על פיתוי המפקד והנגד והקצין והשופט והמרצה והנשיא. מי זה שיגיד לי להסתיר את הפנים מאחורי כל מסנטת וצללית שמתנצלת על פיתוי המפקד והנגד והקצין והשופט והמרצה והנשיא? מי זה שיגיד לי להסתיר את הפנים מאחורי כל מסנטת וצללית שמתנצלת על פיתוי המפקד והנגד והקצין והשופט והמרצה והנשיא?